ואחיותיי גיבורי וגיבורות התהילה. זה נהדר לראות אתכם, אבל צריך לדעת שצריך אורך רוח ארוך על מנת להתמודד. הם שם בטוחים שהם ינצחו, כי לנו לא יהיה כוח. אנחנו נראה להם כל יום שבת, כל מקום שנחליט, שיש לנו כוח, כי אנחנו עושים את המלחמה, נלחמים את המלחמה הצודקת ביותר, מלחמה על אופיה ורוחה ונשמתה של מדינת ישראל.